לומר מילה על ההתכה השקרית שדרום אפריקה, שישראל מבצעת רצח עם. לא דרום אפריקה, זה לא אנחנו שבאנו לבצע רצח עם, זה החמאס, הוא היה רוצח את כולנו, אם רק היה יכול. לעומת זה, צה"ל פועל בדרך המוסרית ביותר. הוא עושה הכל כדי להימנע בפגיעה באזרחים, והחמאס עושה הכל כדי שנפגע בהם, משתמש בהם כמגן אנושי.